אין לו? פסח עוד שנייה כאן. בוא נראה אם אנחנו מכירים את כל המדינות שאנחנו טסים אליהן. ואם מישהו לא ידע, הוא יקבל בלון מים לתוך הפרצוף שלו. כמו בר. עכשיו הייתי שם, תאילנד. די, מה אתם סתומים? הייתי שם חודש, איטליה. ספרד. אין, את לא תצא שתפוצץ אותי. אין לו? דובאי, דובאי, איך עולה מריאת? איך יודעת את זה? יוון. יוון. יאסטו. צרפת. זה כאילו, זה לא פייר. זה לא פייר. אז אחרי שנרטבנו והכרנו את כל הארצות, מה הזמן לעשות? זה הזמן לסגור סלקום כל לפסח ולהיות מחוברים ולא רטובים. פסח שמח!